לא? היי. היי. מה אתה עושה? רואה עיתון. אתה בא להיפגש בקפה? האמת, אני לא מת על קפה. בוא, מה... אולי מקום אחר? לא יודע, אספרסו בר, קופי בין, מה אתה רוצה? ביהודה מכבי שם, לא? אספרסו בר נראה לי הכי טוב, הוא אמין יותר. אמין יותר. בסדר, אז תוך כמה זמן אני פוגש אותך? תראה, אני פה, יש לי עוד כמה דברים לסיים. עוד 10 דקות, אפשר? בוא נקבע עוד רבע שעה ככה, בסדר? טוב. עוד רבע שעה, 20 דקות ככה, כן? אמרת רבע שעה, מה 20 דקות עכשיו? רבע שעה, 20 דקות, נו. טוב, בסדר, ביי. ביי לי. כל יום הבן זונה מתקשר אליי. רינג רינג. די, עוד פעם עכשיו זה. הלו. היי, זה רן. רן, סתות הפה. אתה אף פעם אין לך זמן? סתות הפה. אבל יש מצב שאולי מחר ניפגש? מה? סבבה, סגור. תפור לך את מחר. קשה לך סביבות 12 ככה, בסדר? 12 טוב לך? כן, תודה רבה. סבבה, אני לדפוק איזה שישליק משהו. בסדר. סבבה, מתוק, יאללה. חייב נתק, יש לי פה סידורים עניינים. הלו. מה זאת אומרת אתה מבטל עכשיו? וואי, כבר יצאתי מהבית אני. בוא'נה, נשבע לך לא לדבר איתך יותר בחיים, יעני, בחיים לא לדבר. אתה לא בסדר. הוצאו אותי מהבית, יעני, בסדר. בוא'נה, תגיד לי, אתה דפוק? זה לא תקבל על הדעת, בסדר? לא רוצה לדבר איתך יותר, בסדר? יאללה, ביי. זה ניתן עליי. נמאסי כבר, נמאסי. לא יכול להיות, כבר כולם שגעים אותי, העולם מתהפך, כולם שגעים אותי. עושה התאבד, די, הוא עושה התאבד. תתאבד. אז אני זוכר שיש ידיים שרוצות אותי קרוב, אני יודע שזכיתי. תתאבד.